אדוני משה שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ברכת השם עליכם, על הפרשה בשבת הנפלאה הזאת, היא נקראת שבת פרה. שבת פרה, שבת מיוחדת, שבת שנאמר עליה, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. מכל תומותיכם ומכל גילוליכם אתאר אתכם. לכן יפה כוחה של שבת לתאר את האדם. היום בעוונותינו הרבים אנחנו נקראים טמאי מתים. אנחנו רק לא יכולים להבין מה זה מושגים כשעובדים את הקדוש ברוך הוא בטהרה. נועם אלימלך, בעל ההילולה, מביא על זה הרבה דיבורים נפלאים ומעלות גדולות. מה זה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בטהרה? ענייני הטהרה זה עיקר עבודת השם יתברך. היו בדורות האחרונים הרבה אנשים חכמים, גאונים, אבל לא עסקו בטהרה, לא עסקו בקדושה, פילוסופים למיניהם, רחמנא ליצלן. בגלל זה אחד מהביאורים של ספר תורה שכתבו אפיקורס יישרף, בגלל שזה נכתב בטומאה, לא בטהרה. אז מעט בטהרה יותר מכל דבר אחר. כמו שהגמרא מציינת, בסוף סוטה דף ממתת, אמר רבי פנחס, תורה מביאה לידי, אם עולים בסולם של תורה מביאה לידי זריזות ונקיות, אז אפשר להגיע למדרגה הגדולה של רוח הקודש. אבל היסוד הוא טהרה. לכן שבת פרה, שבת גדולה ועצומה, וחשוב שאדם יכניס לעצמו הנהגות של קדושה ושל טהרה. כל דבר יכול לתמות ולשקץ את האדם עצמו. כל דבר יכול להביא את האדם לידי שיקוץ הכי גדול, אפילו מאכילה פשוטה, מאכילה שלו בטהרה, מאכילה שלו בקדושה, מראייה אסורה, משמיעה אסורה. כל הדברים האלה יכולים, רחמנא ליצלן, להפיל את האדם לדבר הטמא ביותר. אדם צריך להיזהר שכל מעשיו, כל הנגיעות שהוא נוגע, יהיה ברוך השם הכל בקדושה ובטהרה. כל דבר שיכול לטשטש ולהחשיך ולהאפיל ולהרפיל את עבודת השם יתברך של האדם, שידע האדם. זה שאין חשק ללמוד ולעבוד את הקדוש ברוך הוא, זה בגלל שיש טומאה שהיא מסביבנו. לכן, תבוא האם ותקנח צועד בנה. תבוא פרה אדומה, כן, ותתאר אותנו. תבוא פרה אדומה היום, אין לנו פרה אדומה. נועם אלימלך אומר, אין פרה אדומה היום. אין מי שעזה עלינו אפר פרה אדומה. אז מה אנחנו עושים? אומר רבי אלימלך מזנסק, שומעים תלמידי חכמים, בשעה שתלמידי חכמים מדברים ודברי תורה, התורה שיוצא מהפה שלהם, זה האפר פרה אדומה שמזים על הציבור. זה המתאר את האדם. אם אדם שומע את הדברים, מקשיב, מאזין, מקבל, עובד על עצמו, ויאללה, אני עכשיו יוסיף על עצמי עוד תוספת, עוד הנהגה, זה מעלה גדולה. כמו שנראה בפרשת השבוע על הפסוק, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. חוץ מהפשט של הפסוק, שמדבר הפסוק על שמירת שבת, ראיתי דבר נפלא בשם בעל ההילולה, הנועם אלימלך. אומר, מה זה לא תבערו אש? אש זה ראשי תיבות, אהבה, שלום. יש הרבה אנשים שאת האהבה שלהם כלפי הבריות מבערים אותה, רחמנא ליצלן. יש אנשים שאת השלום שלהם עם אנשים, עם הבן אדם לחברו, מבערים אותם. אומר רבי אלימלך מניזנס, לא תבערו את האש הזאת שזה אהבה שלום. יש הרבה אנשים אולי לא מבערים אש בשבת, אבל את השלום מבערים. עושים ביעור חמץ, כמו שעושים ביעור חמץ בערב פסח, אז גם עושים ביעור חמץ. זה איש השלום, מחלוקת. אז הוא מבער את השלום ממנו. הוא מבער את האהבה שלו, אומר רבי אלימלך, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. דרך הפסוק, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. יש הנהגה, איך היו גדולי ישראל. מרן, בשולחן ערוך, בהלכות פסח, בהלכה הראשונה, כתב, שואלים ודורשים 30 יום קודם הפסח. והרמ"א כתב, הוא מנהג לחלק מעות חיטים לעניים, מה שנקרא קמחא דפסחא. שואלים כל המפרשים, מה הקשר בין ללמוד הלכות באותה הלכה לבין המנהג המפורסם לחלק מעות חיטים לעניים?
מרן כתב 30 יום קודם הפסח שואלים בהלכות פסח, ולאחר מכן נוהגים לחלק מעות חיטים לעניים. הגאון הגדול רבי יעקב גלינסקי, זכר צדיק לברכה, הוא מספר על עצמו כשהוא היה נער, הוא למד מסכת יבמות. המשנה הראשונה של מסכת יבמות, המשנה הראשונה פותחת ב-15 נשים פותרות צרותיהן וצרות צרותיהן מן החליצה ומן העיבור, וכן עזה הדרך. אישה שנייה בחיים חיותה של האישה הראשונה היא נקראת צרתה. אבל גם צרות, זה מילה שם צרה, זה צרה. כן? בא לך שותף חדש לעבודה, זה צרה. כן? בא אישה חדשה, זה צרה, זה צרות. הוא היה צריך להיבחן אצל הגאון הגדול, רב חיים אויזר, גדול הדור. להיבחן אצלו. מה הוא עשה כל הלילה? וישב ולמד את המשנה בעל פה, ואת התוספותים, ואת המפרשים, וחזר, ופחד. הוא מההתרגשות רבי יעקב גלינסקי, לא ישן כל הלילה. כשנכנס אצל רב חיים אויזר, אז הוא מסתכל עליו, רב חיים, כן? רבי יעקב מחכה לשאלה הראשונה. מה השאלה הראשונה? מה חידשת על המשנה של 15 נשים, פותרות צרותיהן וצרות צרותיהן? מחכה בה, שאלה ראשונה, אין תשובה. שאלה שנייה, אין תשובה. שאלה, נו, הרב ישאל אותי שאלה. אומר לו רב חיים אויזר, יש לך סמיכה לישון בלילה? אומר לו, לא. אומר לו, יש לך נעליים? תראה לי את הנעליים שלך. אז רבי יעקב התבייש, ורואים את הנעליים שלו היו קרועות. קרועות, כל הנעליים שלו היו קרועות. אומר לו, יש לך חולצה? אמר לו, בקושי. רב חיים אויזר פתח את המגירה שלו והוציא כסף ונתן לו. אז אמר לו רבי יעקב גלינסקי, חשבתי שכבודו ישאל אותי על הצרות במסכת יבמות, 15 נשים פותרות צרותיהן, אבל אני רואה שכבודו יתרכז בצרות שלי ולא בצרות של הנשים הללו. ככה הוא התבטא ואמר לו. אומר הרב, גדולי ישראל, חכמי ישראל, כן? לפני הכל ואחרי הכל, לומדים ללמוד את הצרות של הנשים. הרבה אנשים שואלים, נכון? שואלים 30 יום קודם הפסח. אבל מנהג, הרמה כתב מיד מה עושים, ומנהג ישראל לחלק מעות חיטים לעניים. מה הקשר? שואלים בהלכות פסח, בדיני פסח, תשאל, בהגעלה, בליבון, בבחירת חמץ, בסימנים של ליל הסדר. מה אתה מיד פותח ואומר לו, ומנהג ישראל, כן, לחלק מעות חיטים לעניים והפסח. מה זה קשור? זהו זה. בהרבה מקרים, לא שואלים על הצרות של מסכת יבמות. צריך ללמוד את הצרות של האנשים הפרטיים שלהם. ולהבין שהרבה אנשים לא יכולים ללמוד בגלל הצרות שיש להם, רחמן הלצה. לכן אני אומר, זה מוסר גדול לחיים שלנו. ובפרט אני אומר שפרשת השבוע עוסקת בפיקודי המשכן. היא עוסקת באבונותינו הרבים. אלה פיקודי המשכן, משכן העדות, כנגד הבית הראשון שהיה לעם ישראל שנחרב, והבית השני שהיה לעם ישראל ונחרב. ואנחנו מפעלים לבורא עולם, שיראינו בבית הגדול והקדוש, שנקרא שמך עליו. אבל ידוע, אמרה מפורסמת של הנועם אלימלך. לפני שהקדוש ברוך הוא יראה לנו את הבית הגדול, אומר הנועם אלימלך, הקדוש ברוך הוא רוצה לראות איך אנחנו מתנהגים בבית הקטן שלנו. עכשיו, אין לנו בית המקדש. בית גדול אין לנו. אבל יש לנו בית כנסת. יש לנו בית מדרש. פה צריכים לדעת איך אנחנו מתנהגים. צריכים לדעת לא לדבר באמצע התפילה, לשמור על קדושה בית הכנסת, לשמור על קדושת הבית, על התארה. אומר רבי אלימלך מליזנס, אם אנחנו בבית הקטן שלנו נדע להסתדר, קדוש ברוך הוא ייתן לנו את הבית הגדול. הבית הגדול תלוי בבית הקטן שלנו. השם יזכה אותנו לבניין אריאל. ברוך ה' לעולם.